מיטב המסורת, מי ששרד את המצות ואת פסח, יזכה להגיע עד לחגיגות המימונה, ואז יטרוף מופלטות עד שלא ידע להבחין בין מצה ללחם שום. במקום התשיעי, מנחי הערוץ מסתערים על חגיגות המימונה. היה מתוק. שלום לכם, אנחנו נמצאים עכשיו במזכרת בתיה, ביתו של חבר הכנסת רפי אלול, וכאן חוגגים את המימונה. אנחנו יושבים על מכוניתו של כבוד שר החוץ שמעון פרס. בואו תראו את המכונית בבקשה. היום אנחנו הולכים לחגוג את תרבחו ותסעדו, ובמילים אחרות לה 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 לה. הגעתי למימונה, כולם התבלבלו, חושבים שאני פה המשיח, הולך להיות לנו אחלה ערב. המפלט הזה, אפשר לאכול את זה עם המפלט הזה. לוקחים קערה, שמים קילו קמח, שמים בקמח טיפה שמן, קצת שמרים, קצת מלח, מעל כן, אחר כך שים מים, ערבים טוב טוב. אותם ככה דק, עם שמן, ואז שמים במחבת וכל פעם הופכים, בסוף שמים דבש וחמאה ואז אוכלים את זה.